אז הישראלים, כמו ישראלים, לא חיכו יותר מדי. אנחנו אספנו לכם כמה מהרגעים שהם העלו החל מהבוקר לרשתות. תראו ותהנו. איראן איירווייז, יש לנו את הטייס שלנו, בוא תכיר אותו. זה אבי רון. ליהודים הייתה אהובה בשמחה, אהובה בשמחה בצטון. ווילי, רגע אחד, זה הטלפון של ראיסי. שלי תרוססול. אני לא זמין, אני לא בנוי. הלו, ווילים דיידהון, בולו בולו בובו, מי ראיסי? וואלה לא ראיסי. למה מי שמתעסק מתרסק? אוי, זה טוב, תקשיב. כמה אנחנו צריכים רק תירוץ לשמוח ואנחנו מיד קופצים עליו? כמה שמגיע לנו, עולם ישראל, אחרי כל מה שעובר. אני כבר אמרתי לבורא עולם, הוא יכול לסדר עוד איזה כמה כאלה, מאוד בקטנה, מה זה בשבילו?